תנועה מעגלית אנכית מציגה מגוון של התנהגויות. כאשר המהירות ההתחלתית היא נמוכה מספיק, הגוף יצליח לעלות אך ורק עד זווית של תטא שווה לפאי חלקי 2, כלומר 90 מעלות, והגוף יבצע תנודות שהן תנודות מחזוריות. כאשר המהירות ההתחלתית נמוכה אפילו עוד יותר, הגוף יבצע תנודות מחזוריות שהן תנודות הרמוניות, היות והזווית תהיה זווית קטנה. כאשר המהירות ההתחלתית שנעניק לגוף תצליח להביא אותו מעבר לזווית של תטא שווה לפאי חלקי 2, אנחנו נפגוש שתי התנהגויות אפשריות. התנהגות אפשרית אחת שהגוף יטפס ופשוט ייפול, והתנהגות שנייה זה שהגוף יצליח לבצע הקפה מלאה. על מנת לבדוק את ההתנהגות באופן כמותי יותר, נבחן את הכוחות שפועלים על הגוף במהלך הסיבוב. נסתכל על זווית טטא כלשהי, הכוחות שפועלים על המסה שלנו זה כוח נורמלי בכיוון מרכז המעגל וכוח Mg כלפי מטה. כמו בכל מקרה שבו אנחנו מנתחים כוחות שפועלים על גוף בתנועה מעגלית, אנחנו נתעניין בכוחות בכיוון מרכז המעגל וכוחות בכיוון המשיקי. ולכן את הכוח Mg אנחנו נפרק לרכיב. משיקי ורכיב נגד כיוון מרכז המעגל. אם הזווית הזו היא הזווית תטא, אז גם הזווית הזו היא הזווית תטא, כך שכאן יש לנו mg קוסינוס תטא, ובכיוון המשיקי mg סינוס תטא. סכום הכוחות בכיוון מרכז המעגל שווה ל-mv בריבוע חלקי r כך שהכוח הנורמלי פחות mg קוסינוס של תטא שווה ל-mv בריבוע חלקי r. אנחנו נוכל להתייחס לכוח הנורמלי ככוח נורמלי בזווית תטא ומהירות שהיא מהירות בזווית תטא. נבודד את הכוח הנורמלי, אז הכוח הנורמלי בזווית תטא שווה ל-mg. קוסינוס של תטא ועוד mv בריבוע חלקי r בזווית תטא. אם נסתכל על הביטוי הזה, הוא מספר לנו את הסיפור של תנועה מאגדית תנכית. קוסינוס מתחיל מערך 1, בזווית תטא שווה לפאי חלקי 2 הוא שווה ל-0, ואז בין תטא שווה לפאי חלקי 2 עד תטא שווה לפאי, כלומר 180 מעלות, הערך שלו הוא שלילי. כלומר הערך של הביטוי הזה, הערך של הכוח הנורמלי, יהיה חיובי בהכרח עד זווית תטא שווה לפאי חלקי 2, היות ו-MG קוסינוס תטא חיובי, ומשהו עם V בריבוע הוא תמיד חיובי. כאשר אנחנו עוברים את הזווית תטא שווה לפאי חלקי 2, MG קוסינוס תטא יהיה בהכרח שלילי. על מנת שכל הביטוי יהיה חיובי, אנחנו חייבים שתהיה מהירות מינימלית. מהירות שהיא מינימלית בנקודה תטא מסוימת על מנת שהערך של הכוח הנורמלי באותה נקודה יהיה גדול מאפס. מה המשמעות של כוח נורמלי גדול מאפס? המשמעות היא שהגוף לוחץ על המסילה כך שהמסילה מפעילה עליו כוח בחזרה. אם כוח נורמלי בנקודה מסוימת שווה לאפס זה אומר שהגוף מתנתק באותו רגע מהמסילה. אם כוח נורמלי בנקודה מסוימת הוא שלילי, זה אומר שהגוף אפילו לא הגיע לנקודה הזו. נסתכל מהי אותה מהירות מינימלית. המהירות המינימלית בנקודת תטא מסוימת היא מהירות שבה הכוח הנורמלי שווה לאפס. נאפס את הכוח הנורמלי על מנת למצוא את המהירות הקריטית. אפס שווה ל-MG, קוסינוס תטא ועוד. mv של תטא בריבוע מינימלי לחלק ל-r, אנחנו יכולים לצמצם מסה ואנחנו מקבלים שהמהירות מינימלית בזווית תטא מסוימת שווה למינוס שורש של rg קוסינוס של תטא. כאשר תטא כאמור קטנה מזווית של תטא שווה לפאי חלקי 2, אז אין משמעות לביטוי הזה. היות וקוסינוס תטא יהיה מספר חיובי, ואין לנו שורש שהוא שורש של מספר שלילי. אבל כאשר אנחנו עוברים את הזווית, תטא שווה לפאי חלקי 2, עבור כל נקודה ונקודה תהיה מהירות מינימלית. ככל שהזווית תעלה עד לנקודה העליונה ביותר, המהירות המינימלית שאנחנו נדרוש בנקודות השונות, תלך ותהיה גבוהה יותר. בנקודה העליונה ביותר תהיה מהירות מינימלית שהיא המהירות המינימלית הגבוהה ביותר שנדרוש לאורך רבע המעגל. נמצא מהי אותה מהירות מינימלית שחייבת להיות לגוף בנקודה העליונה ביותר. בנקודה העליונה ביותר <תק> <תק> שווה לפאי. v מינימלי כאשר תטא שווה לפאי שווה למינוס, המינוס בתוך השורש, rg קוסינוס של פאי. קוסינוס של פאי הוא מינוס 1, כך שהקוסינוס והמינוס מתפתלים, ואנחנו מקבלים שv בתטא שווה לפאי מינימלי, שווה לשורש של RG. המהירות הזו גם נקראת מהירות קריטית. זו המהירות המינימלית שאנחנו דורשים שיהיה לגוף בנקודה העליונה ביותר, על מנת שהגוף יצליח לבצע הקפה מלאה. בואו נסתכל על זה רגע. אם הגוף יגיע לנקודה העליונה עם מהירות 0, הוא פשוט ייפול למטה. אם המהירות שלו קצת יותר גדולה ממהירות 0, אז הוא יבצע תנועה כזו. נזכר, זה מאוד דומה לתנועה דו-ממדית של גוף. אם המהירות עוד יותר גדולה, הוא יבצע תנועה כזו. אם המהירות היא המהירות הקריטית, הוא בדיוק יתלכד עם המסילה. אם המהירות גדולה מהמהירות הקריטית, הוא כמובן יצליח לבצע את ההקפה. מה המשמעות של המהירות הקריטית? המשמעות של המהירות הקריטית היא שלגוף יש כוח נורמלי גדול מאפס בנקודה העליונה, זה אומר שהגוף עדיין קשור למסילה. זה אומר שעל מנת שהגוף יצליח לבצע הקפה מלאה, בנקודה העליונה ביותר לא מספיק שתהיה לו מהירות כלשהי. אנחנו חייבים שהמהירות תהיה מינימום שורש של RG. ככל שהרדיוס של המעגל גדול יותר, אנחנו נדרוש מהירות מינימלית גדולה, גדולה יותר בנקודה העליונה. אז מהי המהירות בנקודה התחתונה? מהו V0 שנדרש על מנת שהגוף יצליח לבצע הקפה מלאה? את זה נוכל לחשב בקלות בעזרת חוק שימור האנרגיה.